אנחנו במקום שישבת בו. נניח שישנה תאונת דרכים בין רכב של מתנחל יהודי לבין רכב של פלסטיני שגר בחברון או בשכם. כל אחד מהם עובד מול מערכת משפט אחרת. אחד מול מערכת המשפט הצבאי, השני מול מערכת אזרחית. בשטח, בטריטוריה שבה שני בני אדם משפטים מול שתי מערכות חוק, זאת מדינה של אפרטהייד. אני אמרתי לראש הממשלה פעם אחרי פעם, תחליט מהם גבולות המדינה. אני לא צריך פרטנר בשביל זה. אני שולט בשטח. תחליט מה אתה רוצה. ישראל צריכה להחליט מה היא רוצה. כי מדינה שאין לה גבול, אין לה גבול. במובן המלא שלו. אנחנו נגיע לשם, והאסון הגדול ביותר יהיה שבסוף יאלצו אותנו להגיד 100% כל מי שחי פה יש לו אותם זכויות, ובאותו רגע זה מפסיקה להיות מדינה יהודית. בישראל 15% מהכיסאות בפרלמנט